back with a Fox News alert. IDF announced two hostages have been rescued from Hamas. Big news, also late last night, the Israeli military rescuing two hostages. ביום שאחרי פעולת החילוץ ההירואית ברפיח, שכאילו נלקחה מסרט פעולה הוליוודי, כלי התקשורת בעולם פתחו את המהדורות ואת עמודי השער שלהם בדיווחים משתאים על הביצוע המבריק של צה"ל, שבק והימ"מ. The IDF says the two men were rescued after an intense gun battle with their captors. רבים בעולם שכחו במהרה את זוועות השביעי באוקטובר, והחילוץ של לואיס הר ופרננדו מרמן הזכיר להם, ולו לרגע קצר, מי הקורבנות האמיתיים במלחמה הזו ומדוע ישראל יצאה אליה. The IDF also said that during that operation they carried out heavy airstrikes against dozens of Hamas targets. And I have to say, big news for the country as well. I mean, this is what everyone's been hoping for, that more hostages would get released. ואם בעולם כולו לא יכלו שלא להתרגש מהשחרור של לואיס ופרננדו, the special forces threw themselves over the hostages to protect them, and then within a minute of them getting in that building. בארגנטינה, ארץ הולדתם של השניים, ההתרגשות הייתה כפולה ומכופלת, והיה גם אזרח ארגנטינאי אחד שנראה היה שמח במיוחד. הפעולה ברפיח הגיעה ברגע קריטי מבחינה מדינית, כשישראל על סף מבצע צבאי נרחב נגד המעוז האחרון של חמאס ברצועת עזה, בדיוק באזור זה. שחרור החטופים מלב מרחב רפיח מחזק את הלגיטימציה הישראלית לפעולה, שכעת נראה כי היא עניין של זמן. אמש, ראש הממשלה נתניהו ונשיא ארצות הברית ביידן שוחחו בטלפון על המבצע הקרב, וביידן, בניגוד לרושם שהתקבל אולי מדיווחים מוקדמים בתקשורת, לא הטיל וטו על המבצע. הנשיא חזר על מחויבותו להבסת חמאס, הפציר בנתניהו לדאוג לתוכנית פינוי שתגן על חיי האזרחים והפליטים הפלסטינים ברפיח, ותמנע מהם לפרוץ את הגבול למצרים, אך לא הביע התנגדות עקרונית למבצע צבאי בעיר. המצרים, מטבע הדברים, מודאגים עוד יותר מהאמריקנים מפעולה ישראלית לאורך הגבול שלהם עם רצועת עזה. אתמול פרסם משרד החוץ המצרי מסמך שבו הזהיר שוב ושוב מפני ההשלכות הרות האסון של פעולה כזו. אולם כדאי לשים לב גם למה שהושמט מהמסמך הזה. בשום חלק שלו הוא אינו כולל איום מצרי לפגוע בהסכם השלום עם ישראל. שר החוץ המצרי אף אמר היום במהלך ביקור בסלובניה שההסכם יימשך כפי שהיה עד היום. בינתיים, הקשר עם יחיא סנוואר מנותק כבר קרוב לשבועיים, והאח בראש מחאן יונס עובר ממחילה למחילה כמו חיה נמלטת, כשהוא גורר איתו עשרות חטופים מתחת לאדמת עזה. לואיס ופרננדו כבר בבית בזכות הלחץ הצבאי של צה"ל, ועכשיו הגיע הזמן להחזיר הביתה את כל שאר החטופים, עד האחרון שבהם.